אמא, רוצה קפה? כן. פורי, איפה חני? חני חולה, בגלל התמונה. אל תתקשרי לכאן יותר. טוב, תקשיבי, את מכירה פחית בשם דיימונד מנטה? מוכרים את זה פה בכמה חנויות בבני ברק, ורן. טוב, תודה, ביי. לא הכנת לנו קפה? לא. אמא, תקשיבי, אני יודעת מי אחראי על הקפיצות לבתי כנסת. מה? טוב, אני יודעת שאמרת לי לא להתקרב לבני ברק, אבל תראי מה השגתי. תמונה של דניאל, הוא מורס למישהי חדשה. מה זה, מאיפה זה? לא משנה, זה לא הסיפור. אני צריכה שלא תכנסי עליי, אבל... תנסי. אוקיי. אוקיי, הסתכלתי בתמונות במחשב שלך, על הראיות מהפריצות, וקלטתי משהו. תראי, את רואה את הפחית הזאת? אוקיי. תראי פה, זו אותה פחית. זו אותה פחית שמצאתם בשטח. זו אותה חבורה, כל בני ברק שותים את זה. ואם דניאל הוא כזה עבריין שפגע בחני, מגיע לו להתאפס. רוב הסיכויים שזו החבורה הזאת. דנה, זה רק פחית. זה עדיין לא אומר כלום. אמא, כמה זמן אתם חוקרים את זה? אני יודעת מי צילם את זה, אני יודעת מי אחראי לפריצות. קוראים לו מאיר אשקלון ויש לי את המספר שלו. אפשר להקן אותו? את גם בכוננות, אולי זה משהו שקורה אפילו עכשיו. טוב, תני את המספר. אני אלך לתחנה, אני אבקש שתבדקו את זה. אין לך מושג כמה אני יכולה להסתבך. אני יכולה לבוא איתך? תגידי, את השתגעת? אני לא יוצאת מהניידת. פליז, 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 פליז.